טברנה, כאן בערוץ 2, רואים שזה תלעד. כלב לב, הוא בידי במב, במ, קיבל מכה בברך, הוא בידי במב, בי נכנס לאיטליז, הוא קרפטנטיז, הוא בידי במב, במ. שיר יפה מאוד. כשאתה שר, הוא בידי במב, במ, במ, למה הכוונה? ככה, קודם כל אני מתכוון ככה, תעשה... חטפו. וגם פה. חטפו. עכשיו אני מתכוון. שהקצב התרגז עליו, לקח נעל, נעל דרום בום בום! תרגע, מספיק, תרגע, פופקוטי פינר. אתה יודע שאחד הלהיטים הגדולים שלך שאני הכי אוהב, זה מחבשת עולם, מחבשת, זה היה להיט גדולה. אה, סדרננה. מה על הפה שלך, מה אמרת עכשיו? על הפה שלך, סדרננה. גשלופן, מיד. גשלופן, אתה בעצמך. איך יא חתיכת גזונטאי? אה, גזונטאי, אתה גפילטי, אתה יודע... ערב טוב, ברוכים הבאים. המחשבה, כתב רבי משה אבן עזרא, היא ראי לאדם. היא מראה אותו את הכיעור ואת היופי שבו. המחשבה, כתב הפילוסוף היווני אפלטון, היא שיחת הנשמה עם עצמה. ואילו בספר הספרים שלנו נכתב, רבות מחשבות בלב איש, בעצת השם, היא תקום. בשבוע, דווקא כמאזין ולא דווקא כעורך מוסיקה, נתקלה אוזני ברדיו בשיר יפהפה, שמשום מה נשכח ממני. שיר עם הבחנה דקה, בהירה ומודגשת. שיר שדווקא בתקופה הזאת, שבה שוקעות המחשבות בכוס המרורים, מקבל פתאום כוח ומשמעות, ומעלה ככה קצה של חיוך. אז הנה ככה ציטוט קטן מתוכו. המילים של חווה לאלברשטיין. מחשבה טובה, מאז שאת לא כאן, מדי יום אני הולך ונעשה קטן. השמיים אפורים, אך לא רואים ענן. החיים אינם חיים מאז שאת לא כאן. מחשבה טובה, עזרי לי להבין, מה את רצה למקומות שונים ומשונים? מה חסר לך פה שיש לך שם? מחשבה טובה, חזרי לכאן, בלעדייך החיים אינם חיים. מחשבה טובה, תגידי, איפה את נעלמת ולא השארת סימן לאף אחד? קשה לי להמשיך לבד, אז מחשבה טובה, אנא חזרי ותני לי יד. אז לשלום, לאהבה, לתקווה, למחשבה טובה, לחייכם! השנה הם מציינים 40 שנות קריירה. כשאומרים אבן דרך, נכסה צאן ברזל, אני יודע, זה נשמע כל כך בנאלי, כמעט סתמי. אבל כן, הם אבן דרך במוסיקה הישראלית המתהווה, והם אכן רשמו פרק בחיפושי הדרך של הזמר הישראלי, ואני שמח לארח אותם כאן הערב, את יוסי חורי ואורי הרפז, שהם הפרברים. ערב טוב לכם. לפני שנתחיל לשיר, אנו שמחים להזמין לכאן מלחין, זמר ובעיקר חבר טוב שבא לכאן הערב כדי לכבד אותנו וגם להעשיר אותנו בעוד קול. מתי כספי. Oh.
אני בזיר בן יופקותו ירח, שיגות העוזרת ואין לי עזרה. לא מחפשת, היא לא מגהסת, כלים לא רוחצת, היום לא נורא. מתי אוכלים אותו סיברו לאופק, מתי כבר פקודו ימצא נערה. שושה סילבר יופקודו ירח, שיגות העוזרת, אתם לא זר. אוי ואי סילבר יופקודו ירח, שיגות העוזרת, ואין לי עזרה. לא מחבסת, היא לא מגהסת, כלים לא רוחסת, היום ונורא. מתי אפליק לא תפסיברו לאופק, מתי כבר פקודו עם צנרה. שושם סילבריו, פקודו ירח, שיגות העוזרת, אחז לא צרה. סילבריו, וזה היום ונורא. פקודו, וזה היום ונורא. ירח, וזה היום ונורא. עוזרת, וזה היום ונורא. סילבריו, קוררו מחצ'ו, נסיך יפה עיניים, שבר לה את המשמו. סילבריו, לוחם שברים, חיוך מלא שיניים, וגוף מלא דברים. סילבריו, וזה היום ונורא. פקודו, וזה היום ונורא. ירח, וזה היום ונורא. עוזרת, וזה היום ונורא. סילבריו, וזה היום ונורא. פקודו, וזה היום ונורא. ירח, וזה היום ונורא. עוזרת, וזה היום ונורא. סילבריו, וזה היום ונורא. פקודו, וזה היום ונורא. ירח, וזה היום ונורא. אם תצא ללך זה יהיה גהנום מושלם, קשה יותר ממארץ זה יהיה סוף העולם. ציוד כזה עולה על כל עליון, בוא ביחד נעצור את השעון. זוהי אהבה של בהיגיון, זוהי אהבה שתיגמר בביזיון. אני לא יכולה לישון על איזה שירון, אנחנו טיפה בגרון. אתה ראשון היית ותהיה האחרון. ציוד כזה עולה על כל דמיון, בוא ביחד נעצור את השעון. זוהי אהבה שאין בה היגיון, זוהי אהבה שתיגמר בניסיון. אני לא יכולה לישון על איזה שיגעון מחליט לי בגרון. אתה ראשון היית ותהיה האחרון. כשתאמר שלום אני לא מבינה איך הגעתי עד היום. אם תצא ללכת זה יהיה גנום מוחם, קשה יותר ממוות זה יהיה סוף העולם. אני אשתגע כשתאמר שלום, אני לא מבינה איך הגעתי עד היום. אם תצא ללכת זה יהיה גנום מוחם, קשה יותר ממוות זה יהיה סוף העולם. ציוד כזה עולה על כל דמיון, בוא ביחד נעצור את השעון. זוהי אהבה שבהיגיון, זוהי אהבה שתיגמר בביזיון. אני לא יכולה לישון על איזה שיגעון, אחותי בגרון. אתה ראשון היית ותהיה האחרון. ציוד כזה עולה על כל דמיון, בוא ביחד נעצור את השעון. זוהי אהבה שבהיגיון, זוהי אהבה שתיגמר בביזיון. אני לא יכולה לישון על איזה שיגעון, מחליק לי בגרון. אתה ראשון היית ותהיה האחרון. פרברים ומתי קספי. זוכרים את הרומני הגבוה שישב איתי בשולחן עוד בימי הערוץ הראשון? זוכרים? זוכרים אותו? זה שסיפר בדיחות על רומנים. מאז נפרדו דרכנו. בתקופה האחרונה הוא עושה מאמצים גדולים מאוד למצוא חן. אז אחרי האתנחתא תוכלו לחזות במפגש מחודש ביני
ובננסי ברנדס. לא, לא, לא כאן ליד השולחן, בחוץ, בחוץ. יהיו כאן גם לידור יוספי, קהילת העברים הישראלים מדימונה. וכמובן, רב מלצרנו מוריס, והטבח החדש שלנו, אילי אזולאי. אילי! מה אתה רוצה? למה אתה עומד כל כך קרוב? כי אני בלי משקפיים. תתרחק. אילי! מה? מה אתה צועק? כי אתה רחוק ממני. תתקרב. איפה? אכלת שום. על שום מה? אתה אומר שאכלתי שום. על שום זה שתוך שנייה אני מתעלף. תפסיק שטויות, לא אכלתי שום דבר. יום צילום זה יום מטורף. כולם משלמים. אני בהלם, זיזי. אהלן, מה קרה? ראיתי עכשיו מישהי עם קעקוע, שרה, שלא נדבר על זה. מה שלומך, ידידי? על הכיפק, מה שלומך? קודם כל, תרשה לי להחמיא לך, אתה תומש שתי טיפות מים לבריטני ספירס. באמת יפה, שידרת יפה. אני רוצה להגיד לך שאנחנו היום מחליפים את כל השלטים, בגלל שמצאנו ברעוש בבורגול. אילי! אילי! אתה עושה לי ככה, מה אני מונית? כן, אתה מונית, בוא הנה. כן, אז תחכה, יש לי נסיעה ברלוזור, ויריד אותם יחזור אליך. תחזור יעמיד, בוא הנה, ויינשי. מה אתה עושה, יאללה? תגיד לי מה, אני מרצה לא שאני טבח, אני לא יכול, עושה, עושה, אני לא יכול. האם מה כמה תוצדגיו? לא, אני בלי משקפיים, סליחה, התבלבלתי. איזה קהל יפה, כפרה לי. בוטי, תשארת אותם. בסדר, אני לא מפגר, הבאתי את ה... מה הכנת לנו היום? היום, כפרה לי, היום ביקש שיש לנו כמובן את ה... להקת הפרברים שהיא מילך הארץ, הלכתי על דברים מילוכים ועל מתי כספי שהוא ידוע בחינוך שלו, הביאתי לו חמוצים והשעות שלה הכל... תראה, תעשי כולה עכשיו, השעות שלה, הסיקרט של הדברים שלי היום שהלכתי על דברים שאי אפשר להשיג אותם רק בארץ. מה למשל? הזיתים השבורים. זיתים שבורים יש גם ביוון, מה אתה? אין פרעה לי, אבל ביוון איך שוברים את הזיתים, עם פטיש, עם אבן. הזיתים האלה נשברו לבד מהמצב. מעש להם, וסקף נשברו פתאום. וכמובן זה הדברים שהכנתי. אני אשים לך את זה פה כפרעה לי, עכשיו יש לך... אפשר להיש לך אש, בבקשה? פה לא מאשנים, לא, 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 לא. עד כאן, עד כאן, אילי, פה לא מאשנים. שימה, אני מאש לי כבר, זה לא פייר, מה זה? זה די, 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 כבר. עם החוק החדש כבר אילי, איפה לעשן? כל מקום שאתה מגיע, אתה שיר את המעצבן, עם הפילטר והאיקס. וכולם מתבאסים, ואיך אתה מחכה בתחנת אוטובוס, פתאום איך אתה מדליק, פתאום מגיע ענק, אתה אומר לו, רגע, שנייה, שנייה, אם המזל שלך מגיע סקנה, אתה אומר לו, חכה לה. עכשיו, זה כבר הגיע למצב כזה שכבר אנשים נשחקו. הלכתי לתחנה מרכזית, נכנסתי לשירותים ציבוריים, לא צריך לספר לכם איזה מקום, לא נעים זה. פתאום איך אני נכנס לשירותים, פתאום בא לי משהו מודיע, אדוני, הסיגריה. המקום הצריח מוות, הסיגריה שלי כבר סותמת אף יורד פלטבו, זה כאילו אני רק באמצע אוקיינוס, פתאום תצא לי מדוזה, תגיד לי, אדוני, אתה מרטיב אותי. אם אתה רוצה להיגמל, לא נותן לך, אתה מגיע לי בתקפים, בא לך מערך, אומר לך שלום, מעשנים או לא מעשנים? אתה אומר לה, לא מעשנים. אתה מקווה, תיקח אותך לאיזה מקום צדדי עם ריח של ורדים עוד כמה מיליון, פתאום אומר לך, בבקשה, שב פה. אתה אומר, מה פה, מהכיסא הזה מעשנים, זה לא מעשנים? אתה כן, מה הבעיה? מה הבעיה? מה אם יצא פה שעה שאני אגיע? הראית שירי, תגיד, אה, לא מעשנים. מה זה כזה? זה ממש... אילי אזולאי, תודה רבה, אנחנו עוד נקרא לך בהמשך. תודה רבה, תודה רבה. אם יש לכם, אתם רוצים, תגיעו, אני אגיד את המטבח. תלך, תלך, תלך. ראית אותו, תהיה. אילי אזולאי, הלא אורן לוי. המחוזות המוזיקליות, אתם יודעים, הם אופנה מתפשטת, ובעיקר בצד המזרחי של הזמר הישראלי, ולא מעט מהזמרים בתחום מקפידים לחוז בהופעות או על גבי הדיסקים משלהם וגם משל אחרים. מחוזת אחת כזאת, סוחפת ולהיטית, יחוז לנו עכשיו לידור יוספי עם שניים מילה איתר. לידור, כל הבמה. וגם לא מדברים חבל
לשכוח מנסה וזה מאוד קשה ובלילות ליבי מלא פחדים לחשוב שאת נמצאת עם אחרים מצוי מתי אותך אראה חשכה הדרך שלי לפני אני יודע, לידור, שאתה מגיע לכאן בנשימה קצרה, כי היית קודם לכן במקום אחר. מניין אתה בא? אני בא מהופעה שהתקיימה לילדים שהם חולי סרטן. שלא נדע מצרות, כן? ואני מאוד שמח שאני עושה את זה, כי בסך הכללי זה מצווה גדולה. אתה מרבה להתנדב? כן. במיוחד למקרים כאלה. מחר יום שישי. יום שישי אצל התימנים, אתה יודע. כן. או נראה כמו מרק רגל אחד גדול, או עם לחי אחת תפוחה שבה מחזנים. כן. גת, לא עושים גת. איך נראה יום השישי שלך? יום שישי זה היום שבו מתכנסים המשפחה, החברים, חברים מילדות כמובן שאני יושב איתם בדרך כלל, ביום שישי אנחנו אוכלים מרק תימני, וזה תחילת השבת. תזמין אותי לטעום פעם. בכיף, למה לא אותם מזמן. תמיד ידעתי עוד מימי הערוץ הראשון שיש לו שריטה בראש. שריטה, אבל עם אחריות להרבה שנים. מה לעשות, הוא הגיע ככה קומפלט, עם גם בייצור מרומניה מולדתו הראשונה. האמת שרבים חושבים שעבר בינינו חתול שחור מאז הפרידה הטלוויזיונית, אבל תמיד הייתה כימיה בינינו, והאמת קשה לי לכעוס עליו, כי נשארנו ידידים. רק מה, שבשבועות האחרונים הוא לא מפסיק לנג'ס לי. מה בדיוק הוא רוצה? בואו ונראה את עלילות ננסי ברנדס בהמשכי. שלום. שלום ברנדס. הלו. היי ננסי, היי. כן, כן. מה שלומך? הרבה זמן לא דיברנו. מה? ברצינות. אצלי בטברנה? אתה רציני?
אוקיי, אוקיי, יש על מה לדבר, יש על מה לדבר. אתה יודע מה? בוא נדבר עוד כמה ימים, קח לך שבועיים, תתקשר, נקבע פגישה, יש על מה לדבר, אוקיי? להתראות. אוו, איזה הפתעה, שמעון! הרגע דיברתי איתך. כן, בואי נה, אתה ג'ינג'י כל הזמן. תשמע, יש לי סיפור, שני מרוקאים, סיפור מדהים. שני מרוקאים, גרוזיני אחד, תראה איזה סיפור מדהים. נכון, שאתה רוצה להיות אצלי? מאוד. חכה שבועיים. שבועיים? סבלנות. מילה של גבר? פסנסיה. פסנסיה. מילה של גבר? שבועיים לא תשמע ממני. אוקיי. ביי, שמע. להתראות, ביי. פרק ראשון. אתם יודעים, מוצאי יום העצמאות, תשכ"ו 1996, בנייני האומה בירושלים, פסטיבל הזמר הישראלי. האירוע שריתק אז את המדינה מדי שנה באותו מועד. השיר הבא זכה במקום השני המכובד, ובניגוד להרבה מאוד שירים, שרד את מחסום השנים, ואפילו השתבח. אז באותם שנים היה נהוג בפסטיבל לבצע את השירים בשני ביצועים שונים. ואת השיר ביצעו אז שלישיית גשר הירקון וצמד הפרברים. אז באותה שנה שלישייה, אם אני לא טועה, עם ג'ימי סימן טוב. אל הבמה עכשיו הפרברים, והם ישירו את ריח תפוח עודם שני, יחד עם התזמורת שלנו, המילים של יורם תיאר לב, הלחן של נחת שיימן, שעז והלחין אז שיר במקצב בלקני. בלקני מובהק, חידוש מרענן אז בזמר העברי, בזכות השירים היווניים ששחרר אלינו אז ארי סן, שכוכבו דרך באותם שנים. אל הבמה. עוד הרבה שנים טובות. תודה רבה.
במקור, צמד הפרברים היו יוסי חורי, שיושב כאן משמאלי, וניסים מנחם. זוכר אותו? כך נראו במקור. כמה זה? לפני כמה זמן? 30 שנה? יותר. יותר מ-30 שנה. זה 32. איזה מבט של געגוע יש לך בעיניים. לא, הגדילו את התמונה. אין לי כבר לא יוצא לפועל. ניסים, שכאמור, חזר בתשובה, אותו מחליף אורי הרפז. כן. ואורי שונה מניסים, והוא שונה ממך. אתה רומנטיקן בנשמה, הוא ציניקן. איך מגשרים על כל הפערים? כי הראש שלך מוסיקלית הוא אחר, של אורי אחר. אבל הראש של שנינו מוזיקלי, וכל אחד בכיוון אחר, ואחד מעשיר את השני בכיוון שלו. ולא סתם, לא סתם בחרתי באורי, כי ראיתי אותו עוד לפני כן באיזשהו מופע, וטייקתי אותו כאן אצלי. וברגע שניסים עזב, אז... חשבתי להרים אליו טלפון. בדיוק, אז ניגנתי מוזיקה חסידית, כך שקשה לי להבין איך זה התחבר, אבל... דיברתם דרך הגיטרות? דיברנו, כן, אנחנו בסך הכל אוהבים את אותם הסגנונות של המוזיקה, ונכון שכל אחד מאיתנו קצת חוטא בשוליים, כן? אבל זה אתה שלקחת אותו לדרום אמריקה בסופו של דבר. בדרום אמריקה לקחתי אותו קצת מארגנטינה לברזיל. זה היה השינוי הקליל שהבאתי גם בעזרתו של מתי, שאז היה שותף לה... מתי כספי, ערב טוב. מה שלומך? מתי, אתם בוודאי יודעים, לא עושה הרבה טלוויזיות, אתה לא נרתם לכל פרויקט, וכשביקשנו ממך לבוא לערב הזה שבו מתארחים הפרברים, האמת, לא היססת, אמרת מיד כן. נכון. ולמה? כי אני אוהב אותם. אני בדרך כלל משתדל לשבת ליד מי שאני אוהב, ולעבוד עם מי שאני אוהב, ובסך הכל, המוזיקה של הפרברים קסמה לי, כיוון שאני מאוד מאוד אוהב כל מיני כיוונים של מוזיקה, וביניהם גם את דרום אמריקה. והפרברים נשמעים כצמד שהוא זהה בסגנון שלו לצמדים מדרום אמריקה, כמו לוס, כך וכך. ותמיד היה לי חלום להיות חבר בשלישייה שכזו, ואז איכשהו חברנו יחד, והקמנו פרויקט של שלישייה ושרנו שירים מדרום אמריקה. אנחנו בקרוב נתחיל להופיע גם בפרויקט הזה של שירים מדרום אמריקה, ולמצות בעצם את הגעגוע של שלושתנו, האחד לשני, ונראה מה יצא מזה. אנחנו נמתין. טוב. אנחנו עושים את נחתה כדי לפגוש מיד את רב מלצרנו מוריס, וגם מוסיקת נשמה שחורה נפלאה עם קהילת העברים מדימונה, וכמובן, הילי! צועק, אני פה. אתה אחראי על המזון והבר. כן, ואתה? אני אחראי עליך. ומי קבע את זה? אני. כן, ואם יש לי השגות בנושא? אז תשיג אותם לבד. אני לא אספיק, אם יצאו מזמן. חוסומור. החוסומור שלך? כן, אני תמיד חלמתי להיות שחקן. באמת, אתה צריך להיות שחקן אופי. למה? יש לך חרה אופי. כן, ערב טוב לכם, אני שמח להיות פה ולראיין אתכם. ולפני שאני מתחיל בשאלון, אני רוצה לפנות אליך, מתי כספי, זמר ומלחין מחונן, בעל חוש הומור, רב גוונית פלטרו, השתבח שמו, שכישוריו עולים על גדותיו, האיש שתחת שרביטו, מי שלא יודע, מסתתרים לעיתים כמו יום יום אני הולך למעונך ברגל, כן, ואותך אני אוהב, אוהב אותך הלילה, איך זה שכוכב אחד מעז, ותביא את הטלסקופ עכשיו תורי, הנה, הנה, מנגינה מתחילה בלללה, לא דיברנו עוד על אהבה, השארתי לך הודעה בפלאפון ולא הייתה תשובה. כמו גלגל בתוך גלגל. טוב, מה השאלה? בלי חלווה אין שלווה, זה הרי יש עוד הרבה שירים. נו מה, נוח מה, נוח מה, נוח מה, אתה לא שומע? שיר יפה שלך. והשאלה היא, איך אתה מרגיש באופן כללי? כי אתה ידוע כבן אדם מאוד מופנם
וזה, והשאלה היא איך אתה מוציא את העצבים שלך, ואל תענה לי, תשמור את זה, אני ישר מעביר את השאלה לפרפרים, צמד הפרפרים, שאתם... רגע, מוריס, מוריס. סיפור לחשה לי שאתה מחכה את מתי כספי אחד על אחד. שאני חכיין, כן, אני מחכה אותו. טוב, שימו לו, תדמיינו שאני מתי. הילדים שעברו בדרכם הזמנו, ראו רק את שיב זבוס של קלב לב, פידי ממם. צמד מדמד, הפרפרים. שאלה אחרונה, ותענו לי מיידית. מה שעה? אני חושב שהעוף נשרף לי בתנור. וזה הכל, זה כל התקציב של היום. זה היה נחמד, האינטרוויו? למטבח, מוריס. אז זה לא היה טוב? למטבח. תודה רבה לכם. טוב, אני אחזור לסופיות. שלום לא לך. 22 שנה לאחור ממקמות אותנו בריפוף הנוסטלגי שהנהגנו כאן אצלנו עמוק בשנות ה-70, בשנת 79. אוטוטו סוגרים עשור, ובמרץ אותה שנה נחתם חוזה השלום בין ישראל ומצרים, ששושביניו היו מנחם בגין ואנואר סאדאת. העיר תל אביב, היא משנה את פניה. בחייה לדורות או שינוי לטובה, עד היום סוגיה שנויה במחלוקת שמדובר בכיכר דיזינגוף. הכיכר הישנה והיפה והשטוחה פינתה את מקומה למבנה דו-מפלסי שהוקם ביוזמת ראש העיר דאז, שלמה להט. שנת 79, הווידאו טפים הראשונים מגיעים לארץ, וזו הייתה אטרקציה גדולה על הישראלים. בפרסומת נכתב כך: בטלוויזיה הצבעונית שלך אתה מחליט מה ישדרו ומתי. זוכרים את המכשיר הכבד המסורבל עם הקלטות המגושמות והגדולות? והחברה היפנית סוני מוציאה לשוק מכשיר סטריאו אישי עם אוזניות שנקרא ווקמן. פטנט, פטנט שהמציא יושב ראש החברה כדי שילדיו יוכלו להזין למוזיקת רוק רועשת מבלי שיפריעו לו. הספר, הספר "זיונים זה לא הכל" של דן בן אמוץ, יוצא לאור, וכצפוי, מעורר סערה. ובטלוויזיה החד ערוצית של אז, קרייניות החדשות הפופולריות ביותר, דליה מזור, כרמית גיא ושרי רז. סדרת תוכניות הטלוויזיה, בר באבא, משגעת את הילדים. והצנזורה הישראלית, הנה סרט, סרט הקולנוע דיזינגוף 99, הוא יוצא לאקרנים. יש בו סצנת אהבה משולשת, שבה רואים את גידי גוב מתעלס עם גלי עטרי וענת הצפון. הסצנה כמובן קוצצה, והקהל לא ראה אותה במלואה. אחת הכותרות בעיתונים זעקה אז, תועבה ליהודים. בואו נציץ לסרט ונזכר. אני שותח לך צליל מכוון אחרי שנים של חוסר ודאות. בואי הנה אל המילים, אל הקצב, אל הצלילים, מספיק חלום. ובאת אליי. לא צריך להגזים. האמת היא שאני שמח שאני פה. חזיר אתה. מה חזיר? מה אתה, שאני שקר אותך? אולי עדיף. האמת היא. כן. שאני מאוד מחבב אותך. תודה רבה, אני מחבבת את בן אחותי. גם אני מחבבת בן אחותי. נו כבר. כל כך פשוט להיות מעשי, נצא ביחד, בטח נהנה. שוברת לבבות קטנה, אני שבור. שנת 79 הייתה שנת להיטים קוריאה. אז מחרוזת להיטים כאלה ששרדו וכאלה שנשכחו, יחד עם להיט לועזי גדול מאותה שנה, תחרוז לנו עכשיו להקת הבית. אדי, מני, נווה ומיטל, והיום, היום אני שמח לצרף אליהם להופעת אורח את גבריאל בטלר, שהיה חבר בלהקת הבית בעונה הקודמת. הלב מלא בהמון תודה, והולם גם הוא איזה עולם נפלא. הללויה, כי השם
להקת הבית שלנו, וכמובן, ידידי הנדנדן התורן, ננסי ברנדס.
אני הולך לעשות לך מסע שבחיים שלך לא קיבלת. על הכיף, בוא ננסה. אמרו לי את הטוב. היי, היי. תגיד לי מסאג'יסט, אתה בטוח שאתה במקצוע הנכון? בטח, מה הבעיה? תשמע, אני עשיתי כבר מסאג'ים בחיים שלי, אבל כזה מוזר לא היה... תגיד לי עוד פעם אתה? כן, למה, מה הבעיה? נודניק, קבענו עוד שבועיים. אני יכול לעשות משהו בשבילך, באמת, אני... תעוף לי מהעיניים. לא, אבל עוד שבועיים? תעוף לי מהעיניים. תזכור. יאללה, איזה נודניק. אחות! חרס לי את הגב המטומטם הזה. אחות! יוף! אחות! שומעת איזה אחד שמתחזה למסאג'יסט, עשה לי טיפול, וואלה, הרס לי את הגב, מה עושים? באמת? מי זה היה? איזה פסיך אחד עם שריטה במוח. מכירה אותו, זה שמספר בדיחות על הרומנים? מספר בדיחות על הרומנים? עוד פעם אתה! אני לא פסיכית! עוד פעם אתה, מה אתה עושה פה? מה סיכמנו? שעוד... אופי! אוף מפה! תחליט, אוף! אוף מפה! עוד שבועיים, תזכור! תשתבח שמו. נודני. הם נולדו עם הקצב שזורם בעורקיהם, עם שירת הנשמה הטבועה בתוכם. הם שרים נפלא, והם יהיו כאן חברי קהילת העברים הישראלים מדימונה, ונאנסי ברנדס, שממשיך לנג'ס ולהטריד אותי. עכשיו אני מבודד ומאוד מפוחד שוכים עליי פגז וגם טיל אני קצת פוחד וגם קצת מתחיל אפילו שמעון פרס אותי לא יציל מלמנו מי יציל את הבית שלי יסתי אולי כל זה קורה לי בגללי אם תפסי הוא עלינו לראות בחיים לא פיגועים לשבע שניות חשבתי אותך איך לחסל הרעיון כבר שאני מתמצא מאוד הייתי רוצה אותך לחשמל הרסתי לך מסות וגינה מי ייתן במסגר שונה לגרש אותך לתוניס הבריאה אני אפציץ את הבית שלך הרי הכל קורה פה בגללך אני אשרוף את כל שטחי נקרא לכם את התחת היי מה תעשה אם אני אעלם? תהיה לי קצת משעמם אם אני אלך אז אני אסתבך היי אם יחזור עליי לעיין אז בוא נתחיל יחד עם לשקם אני אולי קצת מושב
מוזר, אבל ביבי יחזור. אני אציל את הבית שלך, זה אחלה טוב לי וטוב בשבילך. ניפגש בשבת לארוחה. היי, עמרי, תכין את הרעל. היי, יפה לך. שיקי. אנחנו עוברים למסיבת עיתונאים, שגריר הטליבן מול עבדול סלאם זייף. טייק א לוק. שמעון, יש לי דבר אדיר. אני אטביע אותך. לא! שמעון! אני לא יודע לצחוק! פרט לי לו! בימים אלה מעלים את המופע איזה עולם נפלא. מופע שסוקר 100 שנות מוסיקה פופולרית מכל התקופות. אלוויס, סטיבי וונדר, לואי אמסטרונג, ברברה סטרייסנד, ארטה פרנקלין, גרשווין, מייקל ג'קסון ועוד. ג'אז, בלוז, רוק, פופ, קלאסי, ראפ, מחזות זמר ושירים ישראלים אהובים. וכל זה דרך גרונם של חברי קהילת העבריים הישראלים מדימונה שיושבים כאן מסביבי בשולחן. ערב טוב לכם. אלדד שרים הוא האיש שביים ומנהל מוסיקלית. ועכשיו אני אבקש מחברי הקהילה לתת לנו טעימה קטנה מתוך המופע. שנתחיל בסלואו אברהם, ונעבור אחרי זה לרוק אנד רול. בדיוק. בבקשה. Thank you.
במוצאי שבת הקרוב הם יערכו מופע בגבעת ברנר והם תרמו 150 כרטיסים לחיילי צה"ל. אני חוזר אל מתי כספי והפרברים בשולחן שלי. אורי, יוסי, המוסיקה שלכם היא מוסיקה שמתנגנת ואהובה, אבל נשאלת השאלה אם בסופו של דבר זו לא מוסיקה של קהל הולך ונעלם, או שמה אולי זה באמת מוסיקה שתישאר כאן איתנו לתמיד. אוף, אומר לך משהו. אנחנו מאוד מופתעים שאותו קהל שגדל איתנו מלווה אותנו עד היום, ובתקווה שימשיך ללוות אותנו. אנחנו עלינו בגיל, גם הם עלו בגיל, וזה אותו קהל שבא לשמוע אותנו כל הזמן. אז אם זה ייעלם, זה ייעלם עם כולנו ביחד. של אותו גיל. ואני, אבל תקווה שזה ימשיך גם לדור הבא. אני די משוכנע שזה ימשיך גם בגלל, ואני אגיד את זה לפניך אמנם, אבל בזכות אנשים כמוך וכמו אילן בן שחר שעשה לנו גם עבודה נפלאה, ששומרים על הגחלת, ובסך הכל יש קהל שרוצה לשמוע את המוזיקה הזו, והוא תמיד ירצה גם. ועם הגיל הוא לומד לאהוב אותה. מתי, יש בך איזשהו געגוע לימי התום ההם של הקיבוץ, אולי מחשבה, אם הייתי אז או אם אני עכשיו בקיבוץ, אולי דברים היו אחרת. לא, אני לא מתגעגע לימים ההם, למרות שאני חושב שהילדות בקיבוץ היא הילדות הטובה ביותר בעולם. זה גן עדן לילדים וגן עדן לאנשים מבוגרים. באמצע יש יוצרים ויש כאלה שהם לא יוצרים, ויש כאלה שמוכרחים חיי חברה סגורים כחממה. ויש כאלה שמעדיפים אחרת. אני העדפתי אחרת מההתחלה, ואני מאושר עם כל הצעדים שעשיתי. הייתי מתקן פה ושם שגיאות, אבל שגיאות פרטיות ואישיות שלי. אבל בדיוק באותה דרך. אתה עדיין מבקר בקיבוץ מדי פעם? בוודאי, ההורים שלי שם, אח שלי שם. בואו ונשמע עכשיו את צמד הפרברים, אתם רואים אותם כבר חמושים בגיטרות. כאן, ליד השולחן, שרים את מנוס חג'ידקיס למילותיה. של נעמי שמר, אישה על החוף, קטע קטן, יפה יפה. שעות השחורים ברוח ההומה ממתינה לבוד השחר ככה צוף הלילה על המזח היא ניצבת כנף צעיף שחורה שלה ברוח הנושבת ככה מצפה היא אל האיש שהיא אוהבת שאולי הלילה יחזור סוף הלילה על המזח היא ניצבת כנף צעיף שחורה שלה ברוח הנושבת ככה מצפה היא אל האיש שהיא אוהבת שאולי הלילה יחזור זוכרים? זוכרים את ניסו המוסכניק משבוע שעבר, זה שאוהב לספר סיפורים? טיפוס מיוחד, אחד שיודע על החיים הרבה, בכלל. ואם אתם באים אצלו, אף פעם לא תצאו בלי סיפור מאצל ניסו. וחוץ מזה, הוא לא יתקן לכם אם לא תקשיבו לו. השבוע הלכתי לעשות אצלו בדיקת חורף. קצת מאוחר, נכון, אבל מוטב מאוחר מאשר בכלל. תפסתי אותו, את ניסו, יושב על המדרגות שמובילות למשרד שלו,
יושב ולוגם תה, תופס מנוחה. מה ניסו, אני שואל, אין עבודה? תעזוב אותך, הוא אומר, בוא ותשמע סיפור. אופה ניסו, אני רואה יום אין לך עבודה, מסתלבט, ככה יושב בכיף. אני תמיד יש לי עבודה, שימון. בוא תשתה. בוא שב, שימון. ברכת העסק, אתה בן אדם מאמין, אני רואה. למה בלי אמונה יש משהו, שימון? מה עכשיו? סיפור על אמונה אתה רוצה? בוא אשפר לך. אפשר לצאת ממך בלי סיפור. אתה כבר אוהב את הסיפורים שלי, אני רואה. אתה יודע, פעם יש סיפור על טוקית. טוקית. לא טוקית. הייתה מלכלכת הפה. היה לו כל הדיבורים של הדיבורים מלוכלכים לא יפים. לא יודעים מה לעשות איתה. כן, קורה. ואיזה יום התחילה לקום, בא לה סיבוב ככה, ומהבוקר עד הלילה צועקת דבר אחד, אני מקווה שאפשר להגיד את זה בטלוויזיה. תנסה. אני אנסה, צועקת, אני מתה להשתרלל, ככה. מהבוקר. אתם לא יודעים מה לעשות איתה. בא מישהו, אמר, יש שתי טוקים גרים בבני ברק. צדיקים. מהבוקר אתה רואה אותם, פותחים את העיניים, מתפללים, קוראים תהילים, משניות, גמרות, כלום, רק קודש, הפה שלהם רק קודש. צדיקים גמורים, צדיקים, זה טוקים שלא ראית אותם. מביאים אותה לשם, שני הטוקים רבים על הגמרא. אתה יודע, ככה, בדף גמרא הם ככה, שניהם ככה. פלפלים. בדיוק. והטוקית בהלם, לא ראית דבר כזה בחיים שלה. ובאמת, כלום, לא צועקת. אבל נרגע לאט לאט, ואחרי כמה רגעים מתחילה את אותו הדבר, אני מתה להשתרלל. שתי הטוקים באמצע הגמרא, שומעים את זה, סוגרים את הספרים שלהם, מסתכלים אחד לשני ואומרים, אמרתי לך שיש אלוהים. חשוב מאוד אמונה, שימון, זה... ניסו המוסכניק. שיר השבוע בחיוך, בקריצה, בצביטה ובתפיחה קלה במקומות שכואבים לכולנו על הלחן של השיר החם, איך את מסובבת אותי, מיד אחרי האתנחתה. ונאנסי ברנדס, אמרתי לכם, הוא מטורלל עם דיפלומה, האמת, אין לו גבולות לבן אדם. תשמע, אני בא עכשיו. מה, לא טבעת? לא, אני בא מארגני הביוב בראשון. עכשיו, תקשיב! יש לי רעיון, אני לא יכול! אתה חייב לה... זה אדיר! יש לי רעיון מצחיק! זה נורא מצחיק! ימותו מצחוק, כולם! רייטינג! היי כפר, אני מתנגדת. אני מצטערת על הרוב, פשוט דפקתי מכות לה, יש מהחנייה בחוץ. האמנון, כן. וירושלים. אני חברה שלך, לא צריך שנייה להקים אותי. בסדר, אז פשוט נפלט. באתי אליי הביתה, חשבתי שאני בתיירונות, ירושלים וירושלים. תרגעים זה עם האמנון. אייבת, תגיד מקסימה שלי, למה קראת לי? למה רציתי לפגוש אותי כל כך? דינה, אחרי תאמר, היא חייבת לי, תהיה צידך דחוף. דברי כבר, אני מתה, מרוב סקרנות הגבות שלי מתחברות לסערות בבית השכי. דברי. דבר ראשון, תדעי לך שאני נורא נורא פגועה מכלי התקשורת ומכל התקשורת האוונת שאני מקבלת. אולי אני נראית קשוחה, אבל עמוק בפנים, דינה פקירה אותי, אני רכה כמו כבד צלוי. מלצר זבל, תביא מסטייק מדיום רר היום. פשוט, אני, איך את מציעה לי להתמודד עם? תשובה שלי כאישה אל אישה, כן. שימי זין. בעיה שנייה, מה קורה איתה? זהו, יש לי המון לחצים בגלל התקציב. כן, יש לי. אני נאלץ לקצץ, ואת יודעת שאני לא יכולה. הרי לא יעלה על הדעת שאני אקצץ. בקושי יש לי כסף לגרופה לכל תלמיד ולא לכל מורה. אימא, שלי, בממשלה את יושבת בחדר... בשלטון יושבים למעלה קצצים בתקציבים ומן הצד דוחפים את יאללה את הכספים למקורבים סוגרים מפעל ועיר פיתוח אין בפנסיה מרע לי כי הכיסא תמיד בטוח בכנסת אין שום מובטלים על כולנו
זה בא. חג חנוכה עבר ועוד מפעל נסגר, בבנק אתה באובר ומה שמו כבר נשבר. החורף משתולל, קדימה הפועל, צבעי צפרה בפתח, הילד משלצל. קרה דבר מוזר, אתמול נחת תייר, אמר סליחה טעיתי, למחרת חזר. קרה דבר מוזר, אתמול נחת תייר, אמר סליחה טעיתי, למחרת חזר. תודה לאורחי, לפרברים. למתי כספי. לקהילת העבריים הישראלים מדימונה. ללידור יוספי. וכמו שפתחתי, אני גם רוצה לסיים במחשבה טובה. אז מחשבה טובה, תני לי רק סימן שאת עדיין בסביבה, כי קשה, קשה להמשיך לבד. במחשבה טובה, אנא, אנא חזרי מיד ותני לנו יד. ועל זה אני אומר, סוף טוב למעשה, במחשבה טובה תחילה. סוף שבוע נעים, קחו הכל בפסנסיה, לחייכם!